הכנסת משה גפני, יושב ראש ועדת הכספים, בוקר טוב לך, ובוקר טוב לחברת הכנסת זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ. בוקר טוב, קרן. האמת שבאופן, את יודעת, אולי מוזר ואולי לא, יש הרבה תמימות דעים בינך לבין גפני. בהרבה נושאים חברתיים, בוודאי שכן. ושיתופי פעולה? אפשר לעבוד ביחד? בהחלט כן, אני חברה בוועדת הכספים, אני חושבת שיושב ראש הוועדה, חבר הכנסת גפני, פעל בהרבה מאוד נושאים רק לגופו של עניין. תראי, את יודעת, אני חייבת לומר, הוא קידם שורה של נושאים חשובים ביותר, גם נושאים שאני העליתי, אבל אנחנו יודעים שהמפלגה שלו ומפלגות אחרות, שהן מפלגות מגזריות, כמו שאמרת, נהנו מ... תקציבים או הטבות או בונוסים או כל הגדרה אחרת שתמצאי בדרכים אחרות. אז את יודעת, זה עם הרבה הערכה אני אומרת, אבל גם צריך להבין איך הממשלה הזו, איך ממשלת נתניהו בעצם קלקלה את הכלכלה באופן הזה שבו היא תהיה עדפה גם מגזרים אחרים בדרכים שהם לא דרכים ישירות. אנחנו שומעים הרבה מאוד פעמים גם מאנשים כמו גפני וגם כרמל שאמה הכהן שיהיה כאן אחרייך, וגם חברי כנסת אחרים, נניח חברת הכנסת אורלי לוי מישראל ביתנו, אנחנו לא פחות חברתיים משלי או מזהבה. והם באמת יכולים לומר את זה על עצמם, וגם חלק מהצעדים שלהם הם כאלה. השאלה שלי, האם האנשים האלה שציינתי ואחרים, ששוב, לכאורה את יכולה לשתף איתם פעולה, האם באמת בכנסת אתם מצליחים לעשות משהו? קודם כל אני רוצה לומר לזכותם שמדובר בחברי כנסת שפועלים בתחום החברתי, וכן אפשר לשתף פעולה. אני רוצה לספר לך על חוק התספורות, שבעיניי זה החוק החברתי החשוב ביותר שעבר בחודשים האחרונים, או בכלל בכנסת הזו, בכנסת האחרונה. חוק שמחייב את הגופים הפנסיונים, את חברות הביטוח, להפעיל את הסמכויות שלהם ולקבוע שאותם טייקונים שכשלו, כמו תשובה, בן דוב ואחרים, יכניסו את היד לכיס ולא יעשו תספורות על חשבון כספי הפנסיה שלנו. זו הצעת חוק שאני עברתי בכנסת ביחד עם חבר הכנסת יצחק וקנין משס, ואני רוצה להתייחס, באמת דיברת על הבורים הרציונליים. קראת את גיא רולניק בסוף השבוע הזה, אגב מומלץ לכל מי שזה נמצא ברשת, השאלה על בסיס איזה מידע תצביעו בבחירות, שהתשובה היא שלרובכם, לרובנו, מי שלא עומל על העיתונים הכלכליים, אין מידע. אז אני רוצה לענות על זה. תראי, בקדנציה, אנחנו כמובן באופוזיציה, ובקדנציה האחרונה מרץ, גם בראשותי וקודם לכן בראשותו של חיים אורון, נאבקה במדיניות הכלכלית האנטי-חברתית של הממשלה, וגם הצליחה להגיע להישגים מתוך האופוזיציה. אז אני אומרת, וגם יש מדדים וקריטריונים אובייקטיביים שלא אני קובעת, כשהמשמר החברתי והמדד החברתי של הכנסת בוחרים במרץ על שלושת המנדטים שלה למפלגה החברתית ביותר בכנסת, ב-13 מתוך 13 פרמטרים אפשריים. אז אני רוצה להגיד לך, קרן, תארי לך מה היה קורה אם היינו מפלגה גדולה יותר, לאיזה הישגים היינו מגיעים. אז אני חושבת שיש הרבה חברי כנסת חברתיים שציינת קודם את שמם, שעושים עבודה מצוינת בפעילות גם שלי בוועדת הכספים וגם של חבריי למרץ. אני חושבת שהגענו להישגים מאוד... אנחנו קוראים לשמאלנים לחזור הביתה. אני פונה לקהל השמאל שמשקף בתפיסת העולם הערכית שלו, האידיאולוגית שלו, שורה של דברים. אנחנו מייצגים שמאל שתפיסת העולם שלו כוללת. אנחנו חושבים שהעובדה שאין הסדר מדיני מובילה לבעיות של שוויון, לאי צדק חברתי, להפרדה מגדרית, לשוויון לנשים. אנחנו רואים את העמדות שלנו כמציגים משהו מכלול. אנחנו לא עבדים, לא של הטייקונים, ואנחנו נגד ההפרטה הנאו-ליברלית. אבל ברור לך, כן, וזה יכול להרגיז אותך ובאמת לעצבן אותך נורא, והטוקבקים המעצבנים והכל. ברגע שאת להדביק את הכינוי, את מנסה, כן, למתג את השמאל מחדש ככינוי חיובי. וזה כנראה לא ילך עם הציבור הישראלי. אני ממש חולקת עלייך, קרן. אני לא יודעת מאיפה את מביאה את זה, שזה כנראה לא ילך. אני רוצה להגיד לך מה אני חושבת שכן ילך. אני חושבת שכשאנחנו מציגים את עצמנו כמפלגה שמתנגדת לריסוק מדינת הרווחה, שמתנגדת להפרטת מערכת הבריאות, אנחנו דואגים לזכויות של העובדים הכי חלשים במשק. זה לא שיח, זה לא שפה של פעם. לא, זה לא שפה של פעם, קרן. כשההסתדרות מפקירה את מורי הקבלן ואת אחיות בריאות הציבור ואת העובדים הסוציאליים, אנחנו לא מחוברים לוועדים הגדולים שהשתלטו על המוסדות של ההסתדרות. ואני חושבת שהעמדה שלנו, שהיא כוללת, שמייצגת גם מדיניות כלכלית הוגנת, גם מאמינה במדינת רווחה, זה ממש לא שפה של פעם, זה שפה שאומרת, תסתכלו על מה שקורה כאן בחברה הישראלית. את מי מתקצב את הממשלה הזו? תראי את ההתנהלות הכלכלית השגויה של הממשלה הזו. אני לא מדברת רק על
מה שהמדינה עשתה בקיצוץ בהכנסות ממיסים, ובהגדלת תקציב הביטחון, ובהעדפה של בעלי הון והטייקונים. תראי את מי הממשלה הזו מתקצבת, מי סדר העדיפויות שלה. אנחנו מדברים על בעלי אינטרסים, שזה חרדים, ומתנחלים, ומיליארדים, ומי שחושב שהוא יכול להמשיך ולדבר על זה, שצריך לעשות כאן חלוקת או סדר עדיפויות אחר, ולא לקחת בחשבון שיש מחיר לעובדה שאין הסדר מדיני, וזה משפיע על המצב החברתי. אז למה לא להתאחד עם העבודה? ממש בקצרה, כי אנחנו צריכות לסיים. באמת שלא כך רציתי לדבר על פוליטיקה, רציתי לדבר על עבודה פרלמנטרית, אבל נגררתי. את זורמת עם זה. קודם כל, מפלגת העבודה ממצבת עצמה כמפלגת מרכז, שמחבקת מתנחלים וחרדים לשיטתם. אנחנו מפלגת שמאל. אני גם לא בטוחה שחיבור, במקרה הזה, השלם גדול מסכום חלקיו. אני כן בהחלט בעד, בעיקר גם אחרי שראינו את מה שקרה עם ליברמן, מה שנקרא ממשלת ביברמן, בעד בלוק פרלמנטרי. שורה תחתונה, כן, אנחנו חייבות לסיים. שורה תחתונה, אני מציעה להיות קצת יותר אופטימית. אני חושבת שאם זה מה שמרץ עשתה כשהייתה קטנה, תארי לך מה נעשה כשנכפיל או נשלש. זהבה גלאון, יושבת ראש מרץ, תודה רבה לך שדיברת איתנו הבוקר. בוקר טוב, פרסומות.